בשנת 2002 היה מונדיאל בקוריאה בדרום קוריאה וביפן. היה לי חבר שקראו לו סמי, והתערפתי איתו על המונדיאל. הוא אמר אנגליה לוקחים, אני אמרתי גרמניה. והתערפנו מי יגיע יותר רחוק כאילו בתחרות. אנגליה הפסידו ברבע גמר לברזיל, וגרמניה הגיעו עד לגמר והפסידו לברזיל. ברזיל לקחו. אז אם אנגליה הגיעו לרבע גמר רק וגרמניה הגיעו לגמר, אז אני ניצחתי בהתערבות, וזה היה על הרבה כסף. הסמי בא ואומר, לא, גרמניה הפסידו בגמר, הם הפסידו, אז אתה לא תקבל כסף. אבל אנחנו התערבנו מי מגיע יותר רחוק, אנגליה או גרמניה. לא, לא, אנחנו התערבנו מי לוקח. בן זונה, הסמי הזה. מה שהצבן אותי זה ש... שני דברים הצבנו. דבר ראשון הצבן אותי ש... אם אנגליה היו עוקפים את גרמניה, אני הייתי משלם לו. זה דבר אחד, והוא לא שילם לי. דבר שני, אני זוכר שפעם התערפתי עם מישהו, עם לירון. התערפתי עם לירון על משהו, ועל הרבה כסף, והוא הפסיד. אבל לירון היה מאוד עני, ההורים שלו היו מאוד עניים, אז ויתרתי לו. אבל סמי היה תחון לגמרי, היה לו, ההורים שלו מיליונרים נראה לי, סמי הזה, כאילו, מיליונר. זה מה שהצבן אותי, שהוא לא שילם. אז סניתי אותו, מאז 2002, עד עכשיו. עכשיו 2008. כאילו כבר היה עוד מונדיאל מאז, והוא לא שילם לי, ואני כל הזמן, כל פעם הזכרתי לו, וגם העליתי את הסכום בתור ריבית, אמרתי לו כל פעם קצת יותר וקצת יותר, והוא כאילו שכח מזה, אין כסף, אין זונה, ונוסע לחול, נסע לניו יורק. אני לא יוצא מהמדינה ואין לי כסף, בקושי לסיגריות, למרות שאני לא מעשן. אין לי... בן זונה סמי. קיצור, השבוע סמי תלת עצמו, הוא התאבד. אז אני כזה... אני לא... לא יודע איך לאכול את ההתאבדות הזאת, כי מצד אחד שש שנים כבר אני מאחל שהוא ימות. הוא קנה אופנוע, עם הכסף שמגיע לי הוא קנה אופנוע, אז כל פעם קיוויתי שהוא יארג בתאונת אופנוע. כל פעם שהיה תאונת אופנוע בוואלה או באתר חדשות, הייתי בודק את השם של ההרוג, הייתי מקווה שזה סתם. אבל לא, הוא בסוף הוא תלת עצמו.